סאונד. זה אסור לנו כאן בדיקת סאונד. רגע לפני שהרקדנים עולים, שהמצגת מתחילה והסרטים מוקרנים, רצינו להודות פה על הבמה להורית שלנו האחת והיחידה. בתור צוות ראינו את ההשקעה הענקית בכל הפרטים, אין ספור הכנות במשך חודשים. ההשקעה בפן הקהילתי בצורה מסורה, לא רק שהכל יתקתק, אלא אינה תהליכים מדהימים בקהילה. לגייס מתנדבים, ליצור צוותים, לשנות מעצמך בשביל שכולם יהיו מרוצים. לרוץ מפה, לרוץ לשם, ללכת לישון אחרי כולם. ותמיד את זוכרת להוקיר ולהודות לכל מיני מתנדבים ומתנדבות. רק את, אורית המשקיעה, עושה כל כך הרבה עם בקושי תמורה. אנחנו פה על הבמה, כי אין לאורית איזה אורית לפרגן לה. אז חשוב לנו להגיד לפני הטקס שאנחנו יודעים כמה עבדת קשה, כמה טרחת, כמה לא ישנת, ולמרות כל הלחצים והעבודה הרבה, המשכת להיות מה שאת הכי טובה בו. אמא, אמא של קהילת שילה, מעריכים אותך מאוד כל השנה, ובמיוחד בחודש אייר, צוות המשרד בשם היישוב.